הנה אורנה ונוגה. נוגי גם הסטולה, כי היא ינקה שעה עכשיו. היא כולה נפוחה מחלב. נכון? היא דוגמנית הבית שלנו. יש לה כבר יבלות בפה מרוב שהיא יונקת הרבה. נכון? היא הייתה ממשיכה לנוק בצדה, אבל ניתקתי אותה כי היא כבר... עד כמה היא היום? היום היא בת... מה אתה חושב? 13? היא בת 11 ימים. והיא מותק. ויש לה אור חלק. ואף קטן. והיא מסטולה עכשיו. בדרך כלל עם עיניים פתוחות גדולות, אבל עכשיו היא מסטולה מחומרים של ציצי. נכון? טוב.